האם יש לך חצי לשון? גם ככה מאוד קשה להגדיר דו-לשוניות ורב-לשוניות. והגדרות האלה כמובן הם רצף. אין הגדרה אחת שהיא טובה לכל, והגדרה צריכה להיות רגישת נתונים, אבל גם רגישת תרבות. הגדרה של חצי לשוניות, לעומת זאת, זאת הגדרה מאוד מאוד מסובכת. מדוע? בקהל עלתה שאלה של בחורה, שאני במקרה מכירה אותה, ואני יודעת שהיא מבריקה. קוראים לה שולמולה, היא בחורה מבריקה, היא נולדה באתיופיה, היא עלתה ארצה עם המשפחה שלה, ואצלה בבית דיברו אמהרית, אבל אמא שלה לא ידעה קרוא וכתוב, ולכן היא לא קראה לה מספרים. אבל היא דיברה איתה, והיא סיפרה לה, והיא ליוותה אותה, והיא בנתה לה את האמון העצמי, ביכולת שלה, בסיכויים שלה. ואז נשאלו לשאלה, האם אני, בגלל העובדה שיצאי בבית לא קראו וכתבו, האם זה אומר שאני חצי לשונית? שהמצב שלי הוא חצי לשוניות. והתשובה היא לא ולא. כי הגדרה של לשוניות היא גם הגדרה רגישת תרבות. אז אם אתה גדל בתרבות שהכי חשוב זה להאמין בעצמך ולהאמין ביכולת שלך וליכולת לתקשר עם אחרים ולכבד את האחרים ולדבר על דברים חשובים ולא קוראים ולא כותבים ולא הולכים לבית ספר, אבל לומדים בדרך אחרת. אז בשפה הזאת רק לדבר, אבל לדבר היטב ולהקשיב, לא פחות חשוב מה שאני אדבר, זה המצב של לשוניות מפותחת. בשפה שאתה לא יכול להסתדר בלי לקרוא ולכתוב, אתה לא יכול לעלות לאוטובוס, אתה לא יכול לעשות שום דבר בלי לקרוא ולכתוב, אתה לא יכול להיכנס למשרד, אתה לא יכול לעשות שום דבר בלי לקרוא ולכתוב. אם כל הסביבה משביחה וכל התרבות שלך קוראת וכותבת ורק אתה לא יודע קרוא וכתוב, אז השפה שלך היא עדיין לא שלמה ומלאה. במילים אחרות, ההגדרה של מה זה שפה מלאה ומה זה שלמות לשונית היא מאוד מאוד רגישת תרבות. אבל הדבר הכי חשוב בה זה האמון ביכולתך, האמון בעצמך, והיכולת ליצור קשר אינטימי, והיכולת להעביר מדור לדור ערכים. אבל מה זה חצי לשוניות אם אפשר לתת הגדרה לזה? אני לא חושבת שזה מושג שנכון להשתמש בו חצי לשוניות. אני חושבת שזה מושג שיש לו מגבלה שהוא לא יכול להיות רגיש לתרבות. ולכן לא הייתי משתמשת במושג הזה. אני חושבת שהגדרות בסך הכל הן באות לעזור לנו. אין להן ערך בפני עצמם. הן באות לעשות סדר בדברים, אבל אין להן ערך בפני עצמם. ושאתה אומר דו לשוניות או רב לשוניות, אז יש לזה הרבה השתמויות. ושאתה אומר חצי לשוניות, מבחינתי זה מושג שאין לו מקום בשיח, בשיח התרבותי, בשיח המקבל, המכבד, אין לו מקום. תגידי בבקשה, יש סטיגמה כזאת, עד שכמה שיותר בן אדם יודע שפות, המחשבה שלו יותר איכותית. האם זה נכון? נכון. קודם כל, בעברית שאנחנו משתמשים לסטיגמה, אנחנו משתמשים במושג המקורי של סטיגמה, קרי הפצע שנהיה לישו, וזה תמיד שלילי. אבל אתה התכוונת להגיד משהו אחר. סטריאוטיפ. נכון, יש סטריאוטיפ בדיוק כזה, שככל שבן אדם מדבר יותר שפות, ככה הוא יותר מוכשר. אז קודם כל, לדבר שפה זה כישרון, כמו ללמוד לנגן. יש אנשים שמנגנים, יש אנשים שמנגנים והם מאוד מוכשרים, ויש אנשים שמנגנים והם רק מנגנים, והם לא יודעים לעשות דברים אחרים. אבל חוץ מזה שכמובן תמיד עוד כלי להשתמש בו, הוא תמיד עושה אותך ליותר עשיר. עכשיו, יש היום הרבה מחקרים שמראים שיש שפות מסוימות שקל לדבר בהם על דברים מסוימים, ויש שפות אחרות שקל לדבר בהם על דברים מסוג אחר. ולכן, כשיש לך כמה שפות, יש לך אפשרות לדבר על נושאים שונים, כל נושא בשפה שמתאימה לו. ולכן, המחשבה שמי שמדבר הרבה שפות הוא יותר עשיר, היא נכונה. האם הוא יותר אינטליגנטי? זה דיון אחר. דבר נוסף זה שהשפות עוזרות אחת לשנייה. אז כשאתה יודע עוד שפה, יותר קל לך ללמוד את השפה השלישית. אם כבר למדת פעם אחת עברית, זו שפת אם שלך, ואחר כך אתה לומד רוסית, ואחר כך אתה לומד צרפתית, יהיה לך יותר קל ללמוד צרפתית, מאשר אם אתה יודע רק עברית ואתה לומד צרפתית. למה? כי אריסטוקרטיה רוסית הייתה משתמשת בהרבה מילים מצרפתית, למשל. כי עברית היא שפה שמית רוסית וצרפתית לא. כי עברית כותבים ימין משמאל, רוסית וצרפתית כותבים משמאל, אז משמאל לימין. אז יש הרבה דברים חדשים שבעצם
בעצם הפגישה עם משהו אחר, אתה מוכרח להפעיל את הראש שלך. ולכן, כן, זה עוזר. האם זה עושה עוד חשוב ליותר אינטליגנטי? אנחנו לא יודעים. ליותר גמיש? כן. ליותר פתוח? כן. לעשיר יותר? במידה מסוימת, כן. אינטליגנציה זה לא חזות הכל. אבל ויש הרבה סוגים של אינטליגנציה. אבל לדעת שפה, בזמן שאומרים מה זה לדעת שפה, זה לדעת אלף מילים משפה, כמו שאולפן א', נתן אלף מילים, איך לעבוד עם המילים, איך להבין, איך לכתוב את המילים האלה. אז לדעת את השפה זה אלף מילים. אז בן אדם אחד יודע שבע שפות, הוא יודע שבע אלף מילים, ובן אדם השני יודע בשפה אחת 30 אלף מילים, כמו שכתב שקספיר באנגלית, 30 אלף מילים. אז איך את חשבת מי יותר איכותי, מי יותר אינטליגנטי? קודם כל, ברוך השם, לא הביא אותי לכדור הארץ בשביל לסדר את האנשים משורה, להגיד מי יותר מי פחות. תודה לאל שזו לא עבודה שלי. עבודה שלי היא לא להגיד מי יותר מי פחות, עבודה שלי היא לשאול איך אתה יכול לעזור לבן אדם להוציא באופן הטוב ביותר מה שיש לו ולאפשר לכל בן אדם להגיע למקום שאליו הוא מסתכל עם הכלים והדברים שאיתם הוא נולד, ואנשים שונים נולדו עם כלים שונים. עכשיו, אלף מילים זה עוזר לך להסתדר, זה לא עוזר לך לחיות, זה עוזר לך לשרוד, זה לא עוזר לך מספיק ליהנות. 30,000 מילים, זה עוזר לך ליהנות מאוד. אתה יכול גם לשמוע את השירה, אתה יכול גם להבין את המחשבות של אנשים אחרים, אתה יכול להיכנס לתרבות אחרת. זה היתרון של זה. האם יש קשר בין ידיעת קרוא וכתוב של ההורים לבין ההתפתחות של הילדים, גם הלשונית וגם בבית הספר?